חברים וחברות, ברוכים הבאים לממלכת התירס, הצמח שמשגע את צפון אמריקה ואת שאר העולם. חברים, התירס הוא צמח מדהים שגדל בקלות ואף לשמיים. תראו איזה צמח ענק, מהיר, גדל ככה בעונה. איך אנחנו יודעים שהתירס בשל לאכילה? שימו לב, השערות האלה פה מתייבשות. השערות האלה הן ממש תרופה, הן בריאות לחיים. כשאנחנו מקלפים את התירס, אנחנו מגלים בפנים עולם מתוק של שיניים זהובות, צהובות. פשוט מעדן. איך אנחנו מגדלים את התירס? אנחנו לוקחים את הזרע, יכולים לשים אותו או ישר באדמה, ישר בעציץ, או בתוך מגש הנבטה. כמו זה, שימו לב, אנחנו מכניסים את זה לעומק, חצי סנטימטר, סנטימטר, משקים ונותנים לקסם של הטבע לעבוד. ככה זה נראה כשהסטארטר קצת גדל יותר. פשוט צמח מדהים, גדל בקלות. אנחנו צריכים לשתול מקבצים של תירס כדי שזה יעבוד. לשתול אותם בצפיפות, קרובים אחד לשני, עם הציצים, אם זה במרפסת, בהציצים כמה שיותר גדולים, אם זה באדמה, אנחנו עושים לזה ארוגה. שיהיה לנו בהצלחה עם התירס, חברים. צמח מדהים, שווה את ההשקעה.